שלום לכולם, אנחנו רוצים להציג בפניכם את המדריך ליישום של פוטופניה, שזה בעצם יישום שמאפשר להכניס תמונה שלכם או של חבריכם לאפקטים ולתבניות מוכנות, לצורך יצירת אלבומים, ספרי מחזור, פרסום וכדומה. השלב הראשון, נכנסים לאתר בשם photofania.com, אנו לוחצים על sign in, נרשמים בעזרת אימייל ונותנים סיסמה. אני כבר רשומה, אני נכנסת. יש פה, אפשר לראות את האפקטים של תמונות שאתם יכולים לבחור. אני בתמונות שיש עליהן את הסימן HD, הן גם תמונות שמכינים מהן אנימציה. תהליך העבודה, אנחנו בוחרים אפקט שאני רוצה להשתמש בו. אני בחרתי כרגע להציג תמונה שלי מהאפקט הזה שאדם נמצא במוזיאון. אני פשוט לוחצת על האפקט שבחרתי. פה אני לוחצת על choose photo, שזה מאפשר לי או להעלות תמונה משולחן העבודה, או ממצלמה, או מאונליין. כרגע אני מעלה תמונה ששמרתי על שולחן העבודה, from my PC, אני מעלה אותה. אני מעלה את התמונה, אני לוחצת ולוחצת Open. לוקח זמן לאבד את התמונה, כמה שניות. כרגע אני בוחרת את האזור שאני רוצה להציג אותו, ואני לוחצת על קרופ ולוחצת Go. לוקח זמן לאבד את התמונה. היישום איבד לי את התמונה שאני, כפי שאתם רואים, התמונה שלי, תמונת פספורט שלי, מוצגת כרגע במוזיאון. יש אפשרויות של להוריד את התמונה למחשב האישי, או לחלוק אותה בפייסבוק, בטוויטר או באימייל. כרגע אני לוחצת על דאונלוד, אני מורידה את התמונה למחשב האישי שלי, לוחצת על דאונלוד רגולר, ואני פשוט שומרת את התמונה, בשולחן עבודה. זו התמונה ואני יכולה להשתמש בה לספרי מחזור או לאלבום. תודה רבה על ההקשבה, מקווה שהבנתם את היישום. טלי ואמירה.